אנשים מנסים לישון, יא מניאק! חלק מתאמן שמשמרת בוקר, דם, אפילו לא. זה החדר השני. אתם רואים? יש כאן שמש נהדרת שמגיעה מכאן. כן, זה ממש יפה פה. כן, זה ממש קרוב להכל. אמרתי לכם. סליחה? מה אתם עושים בדירה שלי? גבר! גבר, לא לזוז. גבר, גבר! גבר, מה נזכר? תירגע, גבר! תירגע, גבר! גבר, גבר! גבר, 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 גבר! אחיות ואח שלי, בואו נירגע. בואו ניקח נשימה ארוכה. אני יודע שאת מבולבלת. זה בני. זאת לינור. אני טיבו, ואת בטח יוני, נכון? נכון. את לא אמורה להיות כאן! מה, למה? 3:00 PM, מה, את מופתלת? מה, פיתרו אותך מחנות בייגלי בלי להודיע לך? מה? איך? מה? אני גם אין לי מושג, מה טיבו, מה לזה זה קורה פה? אמרו לי במשרד שהיא לא תהיה כאן, אני מצטער. בכל מקרה, מה דעתכם? אתם רוצים לראות את השאר הדירה? כי נראה לי שנצטרך לסגור מוקדם יותר ממה שחשבתי. לסגור, אני לא מבין, אתה רוצח, חשבתי שאתה סוכן נדלן. כן, אח שלי, סוכן, סוכן, סוכן? סוכן? סוכן כאילו, טוב, מה אתה פתאום נהיה ליפה נפש? זה תל אביב, ככה זה עובד. אתה מתקשר לסוכן, ביחד בוחרים את הדירה, מפנים לך אותה בדרך כלל בצורה מעודנת יותר, אבל כאן אני רואה שאין לנו מקצועיות. ואחרי שבוע של בז, של משטרה, שזה בערך שבוע, עוברים פנימה. טוב, מה אני מסביר לך? אתה התקשרת אליי. למה אתה חושב שאני כל כך יקר? 100,000 שכר עמלה זה יקר? אבא שלו דפק אקזיט עם אפליקציה לגוגל. אין לי קונספציה לכמה דברים אמורים לעלות. אבל אני רציתי להיות עצמאי ולמצוא לבד דירה. וזאת אחלה דירה, אני רוצה אותה. מצוין. לא מצוין! מאמי, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה, נו... תקשיבי, הדירה הזאת פשוט מושלמת. לא, היא לא. היא ענקית. היא ענקית מדי ויקרה. אני כבר מתה לעוף מהחוזה המזגן, אין לכם מושג, והשטח הפנוי בסלון מבוזבז לגמרי. מישהו מקשיב לי בכלל? בכל מקרה, אני בדקתי, וזה ליד גן ילדים ובית ספר מצוין, ואז... זאת אומרת, אני יודע שעוד לא דיברנו על ילדים, אבל אני חשבתי להתחיל לנסות. אוי, מאמי! אוי, באמת. אוי, זה כל כך מרגש. אני יכול לעמוד פה שעות ו... וואו, הנה זה בא. אוקיי, אז בוא נזרז. אני רואה שאתם מבסוטים, כן? כן? בכל מקרה, יש לי אורחים שבכל זאת רוצים את המקום הזה, אם אתם לא רוצים, סורי יוני. ואם כן, אז יש לי פה הרבה עבודה לעשות. סורי יוני. לכאן או לכאן, חבר'ה, תאמינו או לא, יש לי חיים אישיים מחוץ לעבודה. ומעל לכל, מה זאת המוזיקה הזאת לעזאזל? רק אני שומע את זה? שכן, המניאק מלמעלה, מנגן סרטים כל היום, בפול ווליום, דבר ראשון על הבוקר. זאת עוד סיבה לא לקחת את הדירה דרך אגב. תשמעו, אני אקל עליכם. אם אתם לא לוקחים את הדירה, פצ'או! הסוכנות שלנו לא משאירים קצוות פתוחים, כי אחרת בוסית יושבת לי על הראש, והסופה שלי הולך פייפל. סבבה, סבבה, אני אקח אותה. ממש אוהבת את מה שעשית עם הדירה הזאת. תודה רבה. לא, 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 לא. בבקשה. הדירה נורא יקרה. המזכה. רגע, רגע, רגע. יש לי רעיון ככה שלא תצטרך להרוג אף אחד מאיתנו. שוב. היי, מה קורה?
יוני? אוי. אני לא מנמיך את המוזיקה. אה, לא. גבר, זו לא המוזיקה. סתם, פשוט נזכרתי בדירת סטודיו היפה שלך עם הנוף לים. תכיר, סוכן נדל"ן שלי, טיבו. סוכן? זאת אומרת, סוכן, סוכן, סוכן? צ'או!